לרשות הקהל הקדוש, רצון שהשם יתברך יאריך את ימיכם בטוב ושנותכם בנעימים. נזכה כולנו בעזרת השם להתקרב ולהיות מוכנים לקראת הגאולה הקרובה בקרוב, בעזרת השם בשלמות וברחמים. בואו נתבונן בדבר מאוד מאוד חשוב. הוא נראה פרטי והיסטורי, אבל זה לא ככה. למה זה לא ככה? כי נבין, אם גלינו בעוון שנאת חינם, אז מתי שיתוקן העניין, אז מה יבוא? יבוא גואל, בעזרת השם יתוקן העניין. בואו ננסה לראות עד איפה צריך שיתוקן הדבר. עד איזה דרגה צריכים להגיע באהבת ישראל. את זה נלמד כמובן מהפרשה שלנו, נקודה אחת. זה דבר נורא מאוד. ועשית בגדי קודש, הפסוק אומר, תעשה בגדים קדושים. למי? לאהרון אחיך, לכבוד ולתפארת. תעשה בגדים מיוחדים. איזה בגדים תעשה? מה הבגד הראשון? ואלה הבגדים אשר יעשו, מה הכי חשוב מהבגדים? חושן. למה? מה יש בחושן? חושן... חוץ מהשווי הגשמי של היעלומים, שכמובן זה לבד שווה ערך עצום, והוא צריך להיות בשלמות, אם חסרה אבן אחת, צריכים לחפש אותה, צריך שלמות. לא רק זה, אלא הוא היה כפול. למה צריך שהוא יהיה כפול? הבד היה מתקפל לשתיים. למה? מה מכניסים בפנים? בפנים מה מכניסים? שם המפורש, שם בניו, שם המפורש. מכניסים, והוא היה זה שמאיר באבנים. והשם המפורש צריך להיות על הלב של אהרון הכהן. כל החושן. כמובן גם על הכתפיים. מתבונן דבר נורא מאוד. למה השם זיקה את אהרון הכהן לבגדים הנפלאים? זאת אומרת, כל הכהנים לא לובשים את זה. כי כהן אדיוט... ארבעה בגדים, אסור לו להוסיף. אז מי היה לובש את החושן? כהן גדול. ממי זה התחיל? מאהרון הכהן. הוא לובש. מזה אחרי זה רק לכהן גדול. למה באמת לכהן גדול ולא לשאר הכהנים? ועוד שאלה ננסה להבין, להתבונן. למה אם הכהן גדול חי, ומישהו הרג את הנפש לא עלינו ולא על זרענו, חס ושלום בשוגג. מה הוא צריך לעשות? לקום ולגלות. כמה זמן להיות בגלות? תלוי בכהן גדול. מה אתה רוצה מהכהן גדול? מה הקשר לכהן גדול? בלי כוונה בכלל הסיפור. ומה הקשר לכהן גדול? אפילו השבק לא מקשר את זה לכהן גדול. מה אתה רוצה מהכהן גדול? הוא בכלל היה שם, מה אתה רוצה ממנו? התורה מקשרת את זה לכהן. כיוון שהתורה מקשרת לכהן, אז מה עושה אותו גולה? מה עושה? הוא מתחיל להתפלל. מה הוא מתפלל? שהוא רוצה לצאת החוצה. טוב, אז איך הוא יצא? הוא יודע שהתנאי היחיד לצאת, רק אם הכהן גדול ימות, בר מינה. אז מה אתם חושבים? שהוא שותק מלהתפלל? מה הוא עושה? לא מספיק שהוא הרג את הנפש בשוגג, מה עוד הוא רוצה שיקרה? אני מחריף עוד את העניין, עוד להעמיק את השאלה. לא מספיק הוא הרג את הנפש בשוגג, עכשיו מה הוא עושה תפילות? שעוד נפש תלך. של מי? של כהן גדול. וזה לא פשוט. עד כדי כך שהאימא שלו, מה הייתה עושה? האימא של כהן גדול. שמתם לב שהכהן גדול הוא צעיר. יש לו אימא. זאת אומרת, אמא שעוד מבשלת, אמא שעוד יכולה להביא ארוחות, והיא דואגת לו, תשמע, אל תתפלל על הבן שלי ככה. תחיה, כך, תקבל ארוחה, תרגיש נעים. איי, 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 איי. מישהו יכול להסביר את זה? מה הולך פה? מה הולך פה? מה אתה רוצה מהכהן גדול? מה זה לא התפלל? איפה יש תפילה? אז אליהו נביא לא נגלה אליו. אבל פה אנחנו אומרים לו...
תשמע, אבל זה תביעה קשה לכהן גדול. מי? לא, מי שהרג רק הוא גולה. אם רוצה הרב שגלה, למה יגלה הכהן גדול? לכהן גדול צריך להמשיך לעבוד בבית המקדש. מי יעבוד בבית המקדש? אבל הוא לא יצא משם עד שמה? עד הלוויה בר מינן של הכהן גדול. מה הקשר? ככה התורה אומרת, מה זה קשור פה? מה זה הדבר הזה? וזה כל כך קשור שהאימא מפחדת, היא יודעת שאם הוא יעמוד ויתפלל, ישמעו למי? לתפילה הזאת. ומה יעשו לכהן גדול? אוי ואבוי, מה יקרה לו? מרוב הסכנה היא קמה ומחליטה, אני אתן לו אוכל כל יום. בואו ננסה להבין למה. בואו ננסה. כן, הוא גם כבודו אמר רבי יהושע בן לוי. כן, אבל זה לא, אני לא רוצה, אני רוצה להעמיק את זה שגם אנחנו נבין למה. כי זה תביעה כל כך קשה שתולים את זה בכהן גדול. בואו ננסה להבין קצת דבר עמוק, משהו קורה פה. אהרון הכהן, ננסה להבין למה הוא זכה להיות כהן גדול, ולפי זה נבין מה הכהנים גדולים צריכים גם הם לעשות, ונבין. בואו ננסה, נתחיל לאט לאט. על מה החושן מחפר? מי זוכר על מה החושן מחפר? כל בגד היה מחפר. נכון. איי, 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 עיוות משפט. עיוות משפט זה צער גדול מאוד. עד שבן אדם פונה לאן שפונה, בסוף מעוותים לו את המשפט. צריך על זה כפרה. אז איך הוא מחפר? זה שהוא לובש את זה, זה מחפר. איך זה מחפר? כתוב משפט, משפט. אבל איך זה מחפר? למה זה מחפר? להבין את הדברים. טוב, לא נאריך בעוד ועוד קושיות. בוא נגיע לעניין עצמו. בסייעתא דשמיא. העניין הוא ככה. ליהודים, ליהודים, מה הייתה אורה, מה עוד ושמחה, וששון בעיקר, צריכים לדעת שצריך לקנות את השמחה. עד איזה דרגה צריכים לקנות את השמחה? מה אתה אומר? אז אחד אמר לי, הדרגה הכי גבוהה זה שמח בחלקך. אמרתי לו, עדיין זה לא המדרגה הגבוהה. מה אתם מכירים מדרגה מעל זה? בדיוק. המדרגה הכי גבוהה של שמחה, שלא רק אתה שמח בעצמך. בכל מצב, יש מדרגה עוד מעל זה. אתה שמח גם כשלשני טוב, ולך עדיין לא טוב. או שהוא זכה יותר ממך. אתה שמח, לא אתה מוחה לו. לא בקשו בכלל שתמחל. אלא, לא אתה לא רב איתו. לא. לא אתה לא עצוב. זה לא מספיק. אלא מה אתה? אתה שמח. מה אתה שמח? מה אתה שמח? כל כך הוא קונה את מידת השמחה. זה, איך הוא מגיע לזה? אם לך טוב, אני מבין למה אתה שמח. אבל איך אתה שמח בשמחתו של השני? זה השני. בואו ותשמעו, תשמעו איך מגיעים לזה, זה החוכמה. החוכמה לא רק לספר לנו ולפרשן אותם, אלא איך אנחנו נסלול דרך בעזרת השם לדבוק בדרכים האלו. הווה מתלמידיו של אהרון. הלוואי ונזכה להיות מתלמידיו. בואו תשמעו, מה העניין? מה העניין? העניין הוא ככה, כיצד מגיעים לשמחה? הידיעה היא, שמה שאתה קיבלת, תדע לך, זה לא מגיע לך. קיבלת עודף. מה שיש לך, החלק הטוב שיש לך, מעט השם הכל, אבל אל תגיד זה מגיע לי, אלא מה תגיד, גם זה לא היה מגיע לי. ככה אתה צריך להתחיל לחשוב. כמה אנשים בדומים לנו, אין להם את מה שיש לנו. כמה? כמה אנשים לצערנו, בגילנו, שווקו חיים. כל אחד, לרחמנא לישא זוון, לא עלינו, לא עליכם.
אם אדם ירגיש שמה שיש לו זה מעל מה שמגיע לו, הוא יהיה עצוב או שמח? אבל אם הוא חושב שתשמע, מה שיש לי זה מה שמגיע לי, זה מגיע לי, מגיע לי על מה שעשיתי. אחרי מגיע לי, מה הוא אומר? זה לא רק זה מגיע לי, מגיע לי עוד, מגיע לי יותר. ואז הוא נהיה שמח או עצוב? עצוב. דורות הקודמים, אם היו מביאים להם מכונת כביסה, הם היו אומרים זה מגיע לי או לא מגיע לי? אין לאף אחד מכונת כביסה, מה מגיע לי? כולם עובדים קשה. אז מה הם היו חושבים? לא מגיע לי. אז הם היו שמחים ממכונת כביסה. למה היום אנשים לא שמחים במכונת כביסה? תשמע, מה זה? זה מגיע לי, שילמתי על זה. וכן על זה הדרך, כל עניין שאדם חושב זה מגיע לי, זה מגיע לי, מגיע לי, אז הוא לא שמח במה שמגיע לי. נגמרת לו השמחה, ובא לו התאווה. והתאווה מביאה לידי עצבות, למה? אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. כל מה שאדם, תראו, איך יכול להיות שבימינו, שיש כל כך קדמה, איזה תאורה יש בכל המקומות, איזה רכבים, איזה מטוסים, וגם יש אפילו טיק טוק ואינסטגרם, ולא יודע מה, כל מיני דברים בר מינן. נו, אז לכאורה צריך לראות את כולם מחויכים, ואנשים עצובים, ואני מחפש, ואני רואה מישהו, רואה אותי שמח, אומר לי, הרב, מה קרה? קרה משהו? אמר זה, תשמע, אם אני אראה מישהו עצוב, אני צריך לשאול אותו מה קרה משהו. צריך לקרוא משהו כדי להיות שמח. כל זה למה? איך יכול להיות? העניין בכך, העניין בכך להבין ולהשכיל, שכשבן אדם חושב שמגיע לי, ומגיע לי, ומגיע לי, אז מה הוא גם חי? שמגיע לי עוד. זה לא מספיק, לא מספיק, לא מספיק. רוצה עוד, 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 עוד. הוא לא שמח. אבל אם אדם ירגיש, תשמע, מה שאני, השם נותן לי, זה מעל ומעבר, יותר ממה שמגיע לי. כמה שמחה יש לו. תארו לכם, בן אדם הולך לעבוד, מסכמים איתו בעבודה שהוא מקבל כמה? 7, נגיד. סוף החודש מביאים לו 7.5. אומר זה למה? לא תשמע, מותר לתת יותר. אין עבירה. תגידו לי, במה הוא יותר שמח? ב7 או בעוד 500? למה? כי שם הוא מרגיש, זה לא מגיע לי וקיבלתי. אפילו שמה יותר הרבה? 7, לא ה5, משמח אותו ה500. למה? לא מגיע לי וקיבלתי. כשלא מגיע לי וקיבלתי, אדם שמח. לא מגיע לי אישה כזאת וקיבלתי אישה כזאת. שמח או עצוב? שמח. לא, זה מגיע לי. מגיע לי יותר, מגיע לי יותר. איך אמר המן? וכל זה איננו שווה לי. תארו לכם איך הוא טיפס, נהיה משנה למלך. כל זה לא שווה לו. בא, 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 בא. הוא היה שמח או עצוב? וימלא המן, חיימה, התמלא, מה אתה מתמלא? יש לך כל כך, הכל טוב לך. זה משהו, מישהו אחד לא משהו, מה אתה מתמלא, חיימה? למה מתמלא? עשיו היה הקליפה של עמלק. עשיו, עמלק, אמן, כל אלו קליפות של עמלק. מה זה עמלק? לא שמחים בכלל. עצובים, מגיע לך יותר, מגיע לך יותר. אני לא רואה פרסומות. אתם יודעים למה אני לא רואה פרסומות? מה הפרסומת רוצה? שמה אתה תחשוב? מה שיש לך? תשמע, זה לא מספיק. אתה לא יודע מה התקדמו. אתה לא יודע מה יש היום. לא התקדמת. אז בן אדם אחרי שנהנה ממה שיש לו, לא, אבל יש בלטות יותר יפות. לא, יצא עכשיו ככה, לא יצא ככה. אז מה הם עושים לך? כל הפרסומות עושים את האנשים העצובים או שמחים. מה אתם חושבים? עצובים. אני רואה עשיר, הייתי בבית שלו. אתה נאבד בבית. אתם לא מבינים אפילו מה אני אומר. נאבד, נאבד. את החדרים, אתה, המעלית בתוך הבית, הכל, אתה נאבד, אתה לא יודע, אתה, זה, איך הולכים שם. והוא עצוב או שמח. הוא עדיין עצוב. למה? הוא אומר, אבל יש משהו התקדם יותר, הוא אומר לי. מה חסר לך, ידידי? זה הנקודה, זה הנקודה. הנחש
הקליפה של הנחש, הוא לא שמח בחלקו, אז מה שהוא טועם, אתם יודעים מה הוא טועם? הוא טועם אפר כל הזמן. למה הוא טועם אפר? נכון, זה כללה, אבל איך הכללה הזאת היא בנויה? הוא טועם אבוקדו, הוא מרגיש אפר. בשר מרגיש אפר, הכל מרגיש אפר. אתם יודעים למה הוא מרגיש אפר? כי הוא אף פעם לא שמח בחלקו. כך כתוב רבי חיים ויטל. הנחש שלא שמח אף פעם בחלקו. לא שמח. גם יאכל בשר, יגיד, זה לא מספיק לי. מה יאכל? לכן מה השם אמר לו, תשמע, בין כך אתה לא שמח, ככה אפר, תרגיש רק אפר. שיהיה לך סיבה לא להיות שמח. אדם שמבין שמה שהשם נותן לו זה מעל. כל הנשמה תהלל יא הללויה. כל הנשמה תהלל יא הללויה. מה זה כל הנשמה? כל נשמה תהלל את השם. אמרים חזל, תדע לך אפילו על כל נשימה שאתה נושם, שואב חיים, חמצן למוח, על הכל, על הכל, למה להודות? מי אמר שזה מגיע לך? מי אמר? אם תרגיש שזה לא מגיע לך, אתה לא יודע איזה שמח אתה תהיה, אתה לא מפסיד מזה, אתה מרוויח. אני פעם התוודתי, אני לא אומר לכם לעשות את זה, בלילה, לפני השינה, והרגשתי שחס ושלום, מי יודע אם אני לא אתן דין וחשבון. זהו, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי. קמתי בבוקר, ובכיתי בלילה, אמרתי, רצון שאני אקום. קמתי, חייכתי, שמחתי, כולם שואלים אותי, מה אתה שמח? אמרתי, קיבלתי חיים. אמרו לי, מה זה טבעי, אתה נכנס לישון קם. דוד המלך אומר, בערב ילין בכי ולבוקר רינה. אם אתה חושב שזה לא טבעי שאתה קם, אז איך אתה קם? הנה עולם חדש. ברוך השם, עוד יום השם נותן לך. חדשים לבקרים רבה אמונתך. מודה אני לפניך. איך אתה שמח. ברוך אתה השם שלא עשה לי גוי, נתת לי עוד חיים של יהודי. אדם שמח בחלקו. ככה עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום הוא שמח. מתמלא בשמחה. ולכן מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. ככה אהרון הכהן. מה אתם חושבים הוא חשב ומה הוא עשה? מה אהרון הכהן עשה? אהרון הכהן הקדוש, קדוש השם, הוא הרגיל את עצמו שכל מה שקורה לו זה מעל ומעבר מה שהוא מקבל. מעל ומעבר. לכן הוא היה שמח במצבו. אחרי שהוא גמר להיות שמח במצבו, וכל יום רואה שהוא מקבל מתנות מעל מה שמגיע לו. הוא מחכה לראות אם השם עושה רק לו מה שמגיע לו, או גם לאחרים הוא נותן מעל מה שמגיע להם. פתאום הוא מתחיל לגלות שגם לאח שלו מקבל מתנות עצומות. הוא אומר, תשמע, עכשיו אני שמח. למה אני שמח? כי אני מגלה. מה הוא מגלה? הוא מגלה דבר אמיתי מאוד. אם השם נותן מתנה לאח שלי הקטן, מתנה כזאת נפלאה, אני צריך להיות שמח, כי גם לי השם ייתן מתנה. וגם הוא צריך להיות שמח, למה? בגלל שכשהשם החליט לתת לאח שלו מתנה, למה השם נותן את המתנה? מגיע לו או לא מגיע לו? אז בואו תלמדו. על עצמנו מה אנחנו צריכים לחשוב? לא מגיע לנו. אבל כשרואים אצל השני משהו, מה להגיד? לא מגיע לו או מגיע לו? מה להגיד? מגיע לו יותר. מגיע לו. אדרבה, מגיע לו. למה? מה הראיה? הראיה... שמה כדאי לאדם להיות? ממקבלי צדקה או מנותני צדקה? מה כדאי להיות? מנותני צדקה. יהי רצון שכולנו נהיה מנותני צדקה ולא נצטרך להיות ממקבלי. נותני צדקה, זה הפירוש הוא, שאתה רואה את השני, מה אתה אומר? מגיע לו מה שיש לו? או שאתה אומר צריך להוסיף לו? מה התורה רוצה שתעשה? תוסיף לו. הוא עני, תיתן לו. תלמיד חכם, עוסק בתורה, אדרבה, תתמוך בו. כשאתה קם ואתה תומך בו,
אתה בעצם מה אומר? אומר כמה שיש לו זה לא מספיק לו. למה לא כדאי לאדם להיות מהמקבלים, אלא אם כן הוא מוכרח? למה לא כדאי? כי מה הוא אומר בעצם? שחסר לו. כשאסב רצה לתת ליעקב אבינו, אציג ענה עמך, אני אתן לך, מה הוא ענה לו? אחי, אח שלי, אתה יודע במה אני שונה ממך? יש לי כל, לי לא חסר כלום, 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 אני לא צריך, לא צריך. ויש לו הרבה, נו, ואז מה? כן, ויש... ולא מספיק. אדם צריך לדעת, תדעו לכם, זה חילוק בין הקדושה לבין התאומה. זה חילוק, חילוק גדול מאוד, בין הקדושה לתאומה. הקדושה צריכים להיות שמחים בחלקנו. מה הם סיבות הגירושין? מה אתם חושבים? אישה פתאום לא שמחה בבעל. תאומה, לא להיות שמחים. הבעל לא שמח באישתו, זה תאומה. הילדים לא שמחים באבא, זה תאומה, אסור ככה. השם, השם זיווג, השם עשה אותם אבא שלך ואימא שלך. השם עשה אותם הילדים שלך, השם עשה, השם החליט. אז אדם מה צריך? להיות שמח? זה מה שהשם נתן, זה מה שהשם עושה, להיות שמח. זה דרך אמיתית, דרך אמיתית. להרגיש שזה לא מגיע לי. כן. ש? יש פירוש אחר באריזל, אבל כן. אני אגיד את זה ככה בשפה פשטית. שפה פשטית היא ככה. מה זה נקרא, למה מדגישים גומל חסדים טובים? כל חסד זה בעצמו טוב. מה? לא, תשמע, הקדוש ברוך הוא כשאומרים שהוא גומל חסד זה לכולם טוב. בן אדם יכול להיות כמו שאתה אומר. למה צריך להגיד גם חסד וגם טוב? תגיד לי, אתה אומר מחלקל חיים בחסד או בחסדים טובים? שם אתה לא מפחד להגיד, מחלקל חיים בחסד. בוא אני אסביר את העניין לפי הקבלה. חסד זה באמת דבר טוב. רק כשמוסיפים את המילה טוב, זה אומר שהוא יהיה בלי הפסקה. זה הכוונה לפי הקבלה. כי כל חסד בדרך כלל יש לו סוף, חס ושלום. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהסוג חסדים שהוא ייתן לנו, חסדים שכשהוא נותן לא ייגמרו החסדים האלו. לא ייגמרו. דהיינו, ייבנה בית מקדש השלישי לכמה זמן? נצח. יקומו המתים ויחיו לכמה זמן? נצח. למה אנחנו מבקשים את זה? חסד זה משהו אחד. חסד. חסד השם מעולם ועד עולם. ודאי, עולם חסד ייבנה. אבל מה אתם רואים בתוך העולם של החסד? שיש גבול לחסד או אין גבול לחסד? יש גבול. אבל כשאתה רוצה שהחסד יהיה נצחי, אתה מבקש גומל חסדים טובים. עכשיו, למה השם גומל חסדים טובים רק לעמו ישראל? ברוך אתה, השם גומל חסדים טובים לעמו ישראל. למה? בואו תראו מה זה חסדים טובים לעמו ישראל. איזה חסדים טובים לעמו ישראל. גם כשהקדוש ברוך הוא רוצה לפרוע מבן אדם על העוון שהוא מסכן נכשל ולא רוצה לחזור בתשובה. אז במקום זה מה שמביא לו, אם הוא לא חוזר בתשובה, חס ושלום, עונשים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? איך מביא לו את העונשים? הגמרא אומרת, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. מה הפירוש? שהוא גובה את חובתו של אדם בטובתו. דהיינו, השם לוקח בן אדם, ורואה שעבר עבירה והוא לא חוזר בתשובה. מה עושה לו השם? מכניס לו מחשבה, תהיה עשיר. הולך, עובד, נהיה עשיר. מי מצליח אותו להיות עשיר? הבורא כל העולמים, שהוא נתן לו בכלל את המחשבות האלו. ואז אחרי שהוא גמר להיות עשיר, מה עושה לו השם? הוא לא פשט את היד, אלא פשט את הרגל. לא נתן צדקות, חס ושלום, ירד מנכסיו. מתחיל להרגיש, וואי, מצטער מסכן מהנפילה הזאת. אבל אנחנו אומרים על זה, הודו להשם, כי טוב כי לעולם חסדו. אתה יודע למה? מה השם עשה? הוא בעצם לא היה צריך להיות עשיר. אבל השם היה צריך להעניש אותו על איזה עבירה, והשם לא רצה שהוא יצטער יותר מדי. מה עשה לו השם? נתן לו את העושר,
ולקח ממנו. השם נתן, והשם לקח, יהי שם השם מבורך. למה השם נתן את זה? כי הוא רוצה לקחת את זה. זה מה שהוא עשה. ומה הוא לקח ממך? כלום. כי הוא נתן לך את זה. כמו שאחד יהיה חייב לשני כסף, אז מה הוא יעשה? הוא ייתן לו כסף ויגיד לו, תיתן לי את זה. מה אתם אומרים על הבן אדם הזה? ככה השם עושה. הוא גובה עני מהתרנגולת שלו, ועשיר מהפרה שלו, וכולי, הגמרא מביאה דוגמאות. עכשיו תדעו לכם למי השם עושה את זה. למי הקדוש ברוך הוא עושה את זה. למי השם עושה את זה? רק לעם ישראל. הגאון מווילנה אומר, הודיעו בעמים עלילותיו. מה תודיעו בעמים עלילותיו? איזה עלילות? איזה עלילות השם עושה? תודיעו בעמים עלילותיו. הוא אומר, איזה עלילות? אני אגיד לך איזה עלילות. רק לעם ישראל ככה השם עושה. שמה? שכשהוא רוצה להעניש מישהו, מה הוא נותן לו לפני כן? מתנה, ולוקח ממנו. אומר לו, תקנה את זה בזול. קונה את זה בזול, שמח. אחרי יום הלך לאיבוד. מי שטיפש, מצטער, אומר, זה לא מגיע לי. מי שפיקח אומר, כפרת אבונות. יודע, הקדוש ברוך הוא חיפר לי. ואז הוא שמח או עצוב, מה אתם אומרים? מה צריך להיות? שמח, למה גם זה לא מגיע לי? למה גם זה לא מגיע לך? כי תשמע, היה צריך לגבות משהו יותר רציני. בא הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, גביתי ממך משהו שנזעתי לך וזהו, לקחתי, זהו, נגמר, יאללה, גמרנו את החשבון, הצטערת, בכית, אז יאללה, נגמר. אם כן, נחזור לענייננו, אהרון הכהן, הקדוש, קדוש השם, השם מסתכל על הלב שלו ורואה שכשהוא שומע שאחיו הקטן מקבל גדולה, הוא לא מצטער, הוא לא בוכה, הוא לא מרגיש הפסד, אלא מה הוא קם? ומה הוא עושה? הוא מרגיש שמח. הוא לא משמח, שימו לב, הוא לא משמח את משה, מה הוא עושה? הוא שמח. טוב לו. הוא מבין, הוא מבין. כמה הוא מבין שהשם עושה דברים. הכל השם עושה, מה ששייך לשני זה מגיע לו. שאלתי פעם גנב אחד שמסכן, ברוך השם חזר בתשובה. שאלתי אותו, כשהיית גונב, תגיד לי, איך לא היה לך מצפון? איך אתה, חס ושלום, היה מתעסק בזה? אמר לי, תשמע, לא מגיע לבן אדם את מה שיש לו. מה אתה מבין אם אני אגיד את זה עליך? מה תגיד? לא, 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 אל תפתח פה. אתם מבינים את המחשבה של גנב? הוא מסתכל על השני שיש לו משהו, ומה הוא חושב? תשמע, לא מגיע לו שיהיה לו את זה. מגיע לי שיהיה לי את זה. לא מגיע לו, מגיע לי. אתם מבינים איפה המחשבות של הגנבים עובדים? אבל אם אתה תגיד, תשמע, זה לא מגיע לי. לא מגיע לי. אתה לא תיקח את זה. לא תיקח את זה, זה לא מגיע לך, מה אתה לוקח את זה? אז אם אדם יודע שגם מה שיש לך, תשמע, זה לא מגיע לך, וזה מעל מה שהשם נתן לך, מעל. כשאתה יודע את זה, אתה שמח בבורא עולם, ואתה מבין שהוא אוהב אותך, הוא עוד לא מבין, כן, הוא נתן לך עודף. אז אתה אוהב אותו יותר, אבל אם אדם מרגיש שכל החיים שלו זה מגיע לי, אז כמה אתה אוהב את הבורא? לא, הוא יכול לתת לי יותר, הוא לא נתן לי. ככה מכוננת בליבו מחשבות כאלה, הוא חס ושלום. תגידו לי, זה כפירה או לא כפירה? מה אתם חושבים? זה אפיקורס, זה כפירה? שם נותן לבן אדם את הכי טוב לו. הכי טוב לו. וזה לא סתם. כל העיצבון זה תומה. העיצבון זה תומה, תדעו. זה תומה גדולה מאוד. למה זה תומה? כי אדם קודם כל למה הוא עצוב? כי מה הוא חושב? לא מגיע לי. אז מה הוא חושב שהשם עשה לו? דין אמת או שקר? מעוות או ישר? חס ושלום הוא חושב שהשם עשה לו דין מעוות. אוי ואבוי. כשהוא חושב ככה שהשם עשה לו דין מעוות, צריך חושן משפט. מה זה חושן משפט? משפט, לא מעוות.
חושן משפט, מה זה חושן? מה זה חושן משפט? שמים על הלב. זה אהרון הכהן, שכשהוא רואה את אחיו בגדלות, הוא שמח, הוא אומר זה מגיע לו. אח שלי יצא לגלות, אני לא יצאתי לגלות. אח שלי עד גיל 80 היה לבד, אח שלי התחתן לבד. אח שלי רצו להרוג אותו, אח שלי ואח שלי, מגיע לו, לא מגיע לו. הוא רואה שמגיע לו, אז מה אם אני גדול, אז מה אם אני גדול? אח שלי עבר צער, עבר, אז מה, לא יגיע לו משהו? כן. כן. אז כבודו צודק וחוזר על מה שדיברנו בתחילת השיעור. כן. הוא הלב, יפה מאוד. בלי החושן. יפה מאוד. אמת, יפה מאוד. נכון. בטח, אתה אומר את זה, אתה לא רק צריך חושב, אנחנו אומרים, איך אנחנו אומרים, אתה חונן, מה זה חונן? חונן זה מגיע לך או מתנת חינם? מה זה חונן? חינם, אתה חונן, נתת לנו בחינם. כן, צריך להתבונן בדברים האלו. כל דבר, אם ככה אדם יסתכל על זה, תדעו לכם, הוא יהיה שמח, דבר ראשון. בחלקו, אומר, תשמע, יש לי יותר ממה שמגיע לי. אחרי זה, מה הוא יגיע גם למסקנה? מסקנה שנייה, מה הוא יגיע? שהבורא אוהב אותך או לא? בטח אוהב אותי, נתן לי יותר ממה שמגיע לי. אז אתה אוהב את הבורא? מה עוד יגיע למסקנה שכשהבורא נותן לאנשים אחרים, מגיע להם או לא מגיע להם, מה הוא יגיד? מגיע להם, הבורא דן דין אמת. ואז הוא שמח. הוא אומר, הנה, הבורא משלם. לא, בוא תראה מה אני מתכוון גם, לא רק בוחר בעמו ישראל באהבה, אלא שים לב לעוד משהו אחד, עוד משהו אחד. כשהשם נותן לבן אדם משהו, זאת אומרת לשני, אתה גם אומר בתפילה, בברכת על הצדיקים, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. נכון? מה אתה אומר? שהשם נותן זכר או לא נותן זכר? אתה אומר נותן זכר טוב לכל עבודכי בשמך באמת. ושים חלקנו עמהם. זאת אומרת, השם נותן זכר או לא נותן זכר? הוא נותן זכר. אתה מדבר על זכר גם בתפילה. אתה אומר להשם, ותן זכר טוב לכל עבודכים, אפילו מי שבוטח בך, יהיה מי שיהיה, תיתן לו זכר. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא נותן שכר, אתה צריך להאמין שזה בצדק או לא בצדק. מה אתה צריך להאמין? שמגיע לבן אדם או לא מגיע לבן אדם? טעות. עוד פעם אני חוזר על זה. לי לא מגיע. והשם נתן לי מעל מה שמגיע לי. ומישהו אחר שקיבל מה אני צריך לחשוב? שמגיע לו, ואם הוא אני, מה אני אגיד גם? שזה לא מספיק לו. אני אקום ואתן לו משהו. למה אני צריך לחשוב על השני שזה מגיע לו? כי אז אתה תשמח, כי אתה תראה שלמה זה מגיע לו. אז בוא נגיד שאהרון חושב שלמה מגיע למשה, כמו שאמרנו, בגלל שמה? שמשה רבנו זרקו אותו לאיפה בגיל 3, פחות מבין 3, לאן זרקו אותו? ליאור, מסכן, באיזה גיל זרקו אותו? בקושי, קצת, בום, זרקו אותו. רק נולד, זרקו אותו. הלאה, אחרי זה מסכן היה צריך לגדול קצת לינק, ואחרי זה לגדול בבית פרו. הלאה, אחרי זה רצו להרוג אותו, היה צריך לברוח, להתחתן לבד. תגיד לי, מגיע לו או לא מגיע לו? מה אתה אומר, מגיע לו או לא מגיע לו?
אז כשאתה, רגע, כשאתה חושב שמגיע לו, סימן שהשם משלם שכר טוב למי שעובד אותו או לא, אז כמו שהשם משלם לו שכר טוב, גם אתה שעבדת תקבל שכר טוב. אז שוב מתחזק לך, מה מתחזק לך? האמונה והשמחה. כשאתה רואה על השני, הנה השם איתי איתו, סימן שהשם נותן. אתה טועה בזה, כי אתה חייב להבין גם שהשם גם עושה צדקה ומשפט. אתה לא מכיר את החלק של המשפט כלום. אתה אומר, תשמע, לא יודע, לא מבין את העולם איך הוא נראה. אני אומר ככה שזה טעות מי שאף פעם לא אומר את זה. והתקשורת ככה תמיד אומרת, אף פעם אתה לא יודע למה זה קורה. שטויות. אנחנו אומרים מזמור, למנצח בנגינות מזמור שיר. אלוהים יחוננו ויברכנו. מה ההמשך? למה? למה יאיר לנו את הפנים? מה ההמשך? לדעת? בשמיים או בארץ? בארץ דרכך. זה מזמור של הארץ. תראו כמה פעמים כתוב שם, ויראו אותו כל אפסי ארץ. ארץ, ארץ. שימו לב, מדברים רק על הארץ, לא על השמיים. בשבת, לפי הקבלה, מחליפים את המזמור, עוברים מהארץ, למה? להשמיים מספרים. מזמור למנצח זה ארץ. אני מגיע, מגיע לזה, מגיע לזה. אני רוצה להגיע לזה, להגיד לך שכדאי לנו להבין גם את דרכי השם. ועוד ישמעו. יודיע דרכיו למשה, לבני ישראל עלילותיו. חלק מהאמונה צריכים לדעת שהשם משלם שכר טוב לכל הצדיקים. זה חלק מהאמונה. מי שחושב שהעולם הוא מקרה, או שהעולם הזה אפילו מקרה, לא רק העולם הבא, הוא יבוא למי ששמה חושב שעולם האמת. הוא לא יודע. אבל אדם חייב להבין באמונה, שכמו שאתה מבין שסדום למה נהפכה, למה היא נהפכה סדום? זה מקרה? זה בלי כוונה? חס ושלום, זה עם כוונה. דור המבול זה בלי כוונה? אז כל העונשים אתה יודע למה קרו. דור המבול בגלל ככה, דור סדום ועמורה ככה, זה ככה. המצרים למה טבעו בים בגלל... העונשים אתה מבין. מה עם שכר? אתה לא מבין שכר גם למה השם נותן? אז בואו תלמדו את הגמרא ותראו איך שהשם משלם אפילו על שכר פסיעה, שיחה נאה. נבוכדנצר למה משל בכיפה? למה משל? סתם משל? לא, שילם לו השם שכר. נכון, על שלוש פסיעות. כן, זה השכר שהשם משלם. אז עכשיו כשאתה רואה את נבוכדנצר שחיק תמיה שבגלל זה הוא קיבל כזה שכר, אתה צריך להיות שמח או עצוב? אתה יודע למה שמח? קל וחומר. אם לרשע הזה, אפילו על כזאת מצווה קטנה, פעם אחת בחיים שלו, מה השם נתן לו כזה שכר, תגיד לי לנו, השם לא ייתן למשול בכיפה בבוא הזמן? קל וחומר בן בנו של קל וחומר. אז אתה שמח. כשאתה מבין גם את מה, גם את השכר שהשם נותן. תראו אנשים שמכבדים את ההורים שלהם. אבא שלי תמיד היה ככה מחנך אותי. תסתכל, אתה רואה את הילד הזה? הוא מכבד את אבא שלו. תסתכל עוד פעם, מכבד, מכבד. חכה, תראה את החיים שלו. היה מוכיח לנו, תראה איזה חיים טובים יש לו. תראה, תראה. תראה איך הוא מצליח, תראה איך הכל הולך לו. אתה יודע למה? תסתכל איך הוא כיבד את אבא שלו. אתה רואה את הילדה הזאת, היא מכבדת את אבא ואמא? חכה, תראה איזה בית היא תבנה. ככה לימדו אותנו. תראה את השכר שהשם ייתן לה. ככה, כל דבר, אתה תראה, השם ייתן לו שכר. כשאתה חי ככה, שיש פה שכר, אז אתה אחרי זה אומר, תראה, אפילו לא השם שילם שכר, גם לי השם ייתן שכר. חכה, השם ייתן לך את השכר שלך. אהרון הכהן מחכה, ומה השכר שהשם נותן? לא מה שכבודו אמר, מהו השכר? שם המפורש. ולא רק שם המפורש, אלא אותיות, שמה הם? כבויות או זורחות? זורחות. ותדעו לכם, שכשיש אורים ותומים, ראש הישיבה לא יכול לשאול באורים ותומים. המלך לא יכול לשאול לבד. אלא מי השואל? דרך הכהן. מי המפענח? אלי הכהן. הכהן מפענח. למה הכהן? הכהן, איך הוא יודע לצרף את האותיות? תראו, אם כותבים לא, אפשר להגיד לא, אפשר להגיד על, ואפשר להגיד אל, ואפשר כל כך הרבה איך לסדר את זה.
ולהפוך לפעמים דברים מלא בקיצור, איך הוא יודע לסדר את האותיות? כמובן זה רוח הקודש, אבל מאיפה הנקודה של רוח הקודש? הוא רוצה שיהיה לשני טוב או רע, הוא שמח כשיש לשני טוב, הוא מנסה לצרף את זה לאיזה כיוון אתם חושבים? רק לכיוון הטוב, הוא מחפש בכל הכוחות לכיוון הטוב, ופתאום עם כל הרצון לכיוון הטוב יוצא לו כזה צירוף, תדע לך זה צירוף אמיתי, רק כהן שככה אוהב זה צירוף אמיתי. איזה אחד פעם בא אליי, מה זה פעם? גם אתמול בא אליי בן אדם, אומר לי, הלכתי למישהי, שילמתי לה, היא רואה בקלפים, אמרה לי כך וכך. כולו מבוהל. אמרתי לו, כלם פאדי, חבל על הכסף, תן אותו לצדקה, תן ליזדים, תן לדברים מקומיים, תן לקדושה, מה אתה עושה שטויות? אומר לי, למה אתה מבטל את הכל? אמרתי לו, בוא תשמע למה. תגיד לי, נגיד, ואתה אומר שהיא מבינה בקלפים, בשטויות והאבלים האלה, הוא חס ושלום משחק בקוביה, קוראים לזה. ודאי, זה הכל שטויות והכל שקר. אבל אמרתי לו, בוא תשמע למה זה שקר, וככה הוא השתכנע. אמרתי לו, אני אגלה לך למה זה שקר. אלו שרואים בקלפים, הם רוצים שיצא לך טוב או שיצא לך רע. מה אתה חושב שהם רוצים? לא יודע, הם רוצים שתבוא עוד פעם. זה מה שהם רוצים. מה הם רוצים? הם רוצים עוד פעם. הוא רוצה שיהיה לך טוב, הוא רוצה. אז מה הוא רואה? בדרך שאדם רוצה ללך, הוא הלכין אותו. אז מה החוכמה בזה? אני לא שומע, מחילה, כבר לא יגביע. מה לא... נכון. זה בדיוק מה שהגמרא שם רימזה. אתה יודע, איזה גמרא חריפה יש בברכות. אמרה לו, לא בעל רוח הקודש אתה, וכו' וכו', לא אדוני, לא אדון אתה. אתה יודע איזה מילים קשות אמרה לו? ככה הגמרא אומרת, למה אמרה לו? אמרה לו, תשמע, יכלת לפענח את זה או כשרה או שיקורה. למה לא זזת והסתפקת לפחות? למה לא חשבת, סימן, שהיה חסר במה? ברעך ושמח בליבו. אז אין לך רוח הקודש, זה לא רוח הקודש מה שצירפת, זה צירוף לא נכון. אתם מבינים מה הכוונה בזה? שזה העניין מגיע מזה שכשאתה רואה את מה שקורה על הבן אדם, אתה אומר, תשמע, זה מגיע לו, אני מבין אותו. זה היופי שלנו, אז אתה שמח. זה גדלות. תגידו לי, בכזה דרגה יהיה שנאת חינם או לא? מופקעים משנאת חינם. אז מאיפה התחילה השנאת חינם? מזה שקודם כל בן אדם עצוב. ולמה הוא עצוב? הוא אומר, תשמע, לא, חסר לי הרבה דברים. לאט לאט הוא אומר לשני, יש יותר מדי. לאט לאט הוא שונא אותו, לאט לאט הוא רוצה שלא יהיה אותו. למה קין הרג את הבל? למה אתה הורג את הבל? מה קרה? הבל, אח שלך. מה חסר לך? מה יקרה? מה אתה מפחד? מה קרה? מה קרה? הוא הרגיש חסר. מכאן הוא הגיע. למה נפלו פניך? השם לפניכם אומר לו, תדע לך, זה מסוכן שנפלו פניך. מה נפלו פניך? מה אתה עצוב? מה קרה? רבי יהודה החסיד אומר, אם בן אדם אמר לרב שלו נגיד איזה חידוש או משהו, אמר משהו, וחס ושלום לא היה צודק הדבר, הרב שלו אמר לו, תשמע, טעית וככה, הוא צריך להיות עצוב או שמח. הוא אומר שהוא צריך להיות שמח, למה צריך להיות שמח? הוא אומר ככה, אם הרב אומר לך אתה צודק, טוב אז מה הוסיף לך הרב? ידעת כבר את אותו דבר. אבל אם הרב בא ומוכיח לך מחשבה חדשה, תובנה נוספת. מה? נהיית עשיר עכשיו. עכשיו נהיה לך ידיעה שלא ידעת. אז מה אתה עצוב? אדרבה, החכמת מזה. אז הוא אומר, במה אתה צריך להיות שמח? כשהרב אומר לך אתה צודק או כשהוא אומר לך אתה לא צודק? שמעתם איזה דרגות? איזה דרגות? כל הדברים האלו, זה הכל מתחיל מעין טובה. כשאתה מסתכל על מה שיש לך, תחשוב, זה לא מגיע לי. ובלי עין הרע, מה שהשם נתן לי. אל תדאג, אתה שמח.
אז אתה צנוע, אתה לא משוויץ, אתה לא אומר תראה איזה ג'יפ קניתי, תראה איזה ככה, תראה כמה רכבים יש לי, זה ככה וזה ככה וזה על חשמלי וזה, מה אתה צריך להראות לכל העולם, מה היא נפקה מינה? אני פוגש איזה אחד, אני אומר לו, לא זיהיתי אותך, חשבתי שזה רכב של בנות, רכב אדום כזה ככה, אני שואל אותו מה קרה? אני אומר, מה צריך שכולם יראו את זה? מה העניין שכולם יראו? הוא אומר, למה רק בטיק טוק? לא הבנתי אפילו מה הוא ענה לי. מעניין זה שכולם יראו. מה צריך שכולם יראו? אני שואל אותו. אמרתי לו, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה אתה אומר שכולם יראו. אני אגיד לך למה. בגלל שאתה לא שמח בחלקך, ואתה מרגיש שמה שיש לך זה עדיין לא מספיק לך. אז אתה רוצה שמי שאין לו שיגיד לך, לא. אבל אם תהיה פיקח, תרגיש שמה שיש לך זה מעל. אז אתה תצניע את זה, לא תראה לכולם את ההצלחה שלך, להצניע לכת עם השם אלוקיך, לא צריך להבליט את ההצלחות, תראו את הבן אישך איך שהוא אומר, יש לך ילד, נכד יפה, אל תקנה לו את הבגדים הכי יפים, למה אתה גם תלביש אותו יפה? תראה אחרי כמה זמן מסכנים יש ילדים עם משקפיים, למה משקפיים ילד? מה קרה כבר משקפיים, מה קרה? עין הרע, מה אתה מראה את כל ההצלחות שלו, כל ההצלחות אתה מראה, אני פעם הגעתי הביתה עם תעודה, הכל היה מצוין, ראוי לשבח, הכל היה ככה. אבא שלי לקח את זה, קרא את זה, זרק את זה. תלו אבא, מה קרה? אמר, די, שלא יש לו את העין הרע, מי צריך עוד לראות את זה? די, ראיתי את זה, זה, אני יודע את זה בעל פה, די, הכל, אני יודע, הכל היה משעמם לי התעודה הזאת, יאללה, יאללה, שלום, זהו, נזרוק את זה. הבנתם איך שיסתכלו. אמרתי לו, אבא, למה, מה אתה מפחד? הוא אומר, זה מעל ומעבר, הלוואי ושנה הבאה תביא את זה. אתם מבינים מה הפירוש, החשיבה, אני לא אומר ככה תעשו, רק אני מסביר לכם איך אני זוכר בכיתי אחרי זה, אמא שלי אומרת לי אתה בוכה, אתה טיפש אתה בוכה, אבא שלך שמח אתה בוכה, אבא שלך הכי שמח בך, מה אתה בוכה? כן, אני אמרתי, כל אחד כן, כן, כבר הגיע הזמן מחילה, ממש לא שמנו לב. יהי רצון שבורא כל עולמים, יעזרנו על דבר כבוד שמו, שהזכות שלנו עכשיו לקרוא קריאת שמע, ולכוון לקבל את השם עלינו, לייחד את השם, לאהוב את השם, כמה מצוות שנעשה ונקום ונעשה, גם זה הכוחות שהשם נתן לנו, זה מעל מה שמגיע לנו, וככה ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך, והשמחה תיתן לכם עוד שמחות עד בלי די בביאת גואל. צדק במהרה בימינו, אמן. זכור ימצאו, ויחל אינם לקשה אומר, סגל השבר חול, זכות את ישראל, יחל בלהם תורה המצוות, שנאמר, אני לא מייך חפץ למען זלקו, ירדיל תורה וידיר. אמן. אמן. אמן, יהיה שמי רבה ממרח, עליו ועל מימיה. ברך ושתבח ויתפר את הרבה מנסה את הדר חלב את הלל שמח לקדושה וריחו ואין להאמין כל מקדש שאנחנו מתחלם מנהל בעלמה אמן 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 אמן. אדוני צבאות עמנו, מסגר לנו ליעקב צלע, אדוני צבאות אשר אדמות יחבח, אדוני הושיעי המלך יעננו ביום קוראנו. יתגדל ויתקדש שמר הבא. פעל מדי ורחירו תבע מלכות תבע עצמך פורקנה ויקרב משיחה. וחיי חונו ויומי חונו וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמו אמן. יש מרבה מברך לעלם על מעל מה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקות שעבריך.